בקר יש את עופות בשר, יש אנשים שבשבילם השמיים הם הגבול שרק עוצר אותם. הכלובים מלאים בכאלה שהמציאו נוצות לעצמם, הם רצו להגיע לשמש ועכשיו תנות על הדרך ושלושים ושישה צדיקים, כל שבת הם יושבים במרפסת ואוכלים. הליקופטר מתרומם מול הרכס ומושך צצו מת לב לדקה, לטייס יש מזוזה על הדלת וגם אשתו בצבא ההגנה. מחכים בתור את כל הבעיות שהוא ישלח לכאן סימן ויפתור. נותנים את הלחי השנייה, את זאת שכואבת יותר, והשעות עוברות והשנים והוא לא בא ופותר. על הדשא דורכות יש אנשים שחיים במחתרת, כל אותם מקבלי החלטות. כבר היה מי שהלך על המים ושלקח גם את כל הקופה, כולם חושבים שיציאת מצרים הייתה במתנה. שאיש אינו מוכן לוותר.